תדעו, העולם זה לא אותו עולם. משמחת תורה זה עולם אחר. תזכרו, מאחרי הקורונה, העולם השתנה. השתנה בהמון, המון דברים. אפילו הלבוש של האנשים השתנה. אנחנו זוכרים, היינו במנהטן, לפני הקורונה, כולם היו הולכים עם חליפה ועניבה. כל מנהטן היו חליפה ועניבה. היום כולם הולכים עם פיג'אמות. זה, כל ברחוב הולכים, כולם הולכים עם פיג'אמות. איפה? העולם השתנה, התפיסה של העולם. הכל, הכל השתנה, זה נהיה עולם אחר. היום במובנים, המחשבה שמה שחושבים היום, מה שחשבנו לפני חודש זה עולם אחר. בכל המובנים, בתפיסה בלימוד, בתפיסה בבן אדם לחברו, מי שלא יתעורר ולא ידע איך לכוון את עצמו עוד פעם בצורה נכונה, בפרנסה, בחיים, בבן אדם לחברו, בבן אדם למקום, בכל הדברים, התפיסה השתנתה. מי שלא ידע לשנות את עצמו, להתאים את עצמו למציאות החדשה, אז הוא נשאר בשוליים. להתאים את עצמו גם איך לדבר עם השני. העולם השתנה. הקדוש ברוך הוא לא אהב, לא אוהב מה שהיה. זה דברים שלא יכולים להתקיים. הקדוש ברוך הוא זעזע את העולם בזעזוע שהוא קשה מאוד לעם ישראל. קשה מאוד לעם ישראל. זה דבר שהוא... אי אפשר לשער ולתאר כמה כאב הוא כאב גדול. היום בצהריים ישבנו ובכינו דמעות קשות ביותר על הכאב של מה שקרה. דמעות קשות ביותר. יש הרבה אנשים שקרובים לישיבה שהילדים שלהם בצרה נמצאים בשבי או לא יודעים איפה הם. הרבה אחרים נפטרו ונרצחו ומתו בייסורים ובדברים שאפשר לשער ולתאר, אכזריות שאין לה שני. היום אחרי 3 שבועות בנפש היה לנו צער היום ונורא. צער היום ונורא, רק לחשוב על הצער הגדול הזה של כמה אימהות, כמה אפילו ששוחטים בהמה, אסור לשתוחות את הבהמה ואת הבן שלה ביום אחד. אז שחטו את האימא ואת האבא ואת הילדים, והילדים ראו איך שוחטים את ההורים, וההורים ראו איך שוחטים את הילדים. חתיכות איברים של אנשים אכלו. דברים שאפשר להבין, אפשר לשער ולתאר. וזה יכול לקרות לכל אחד, ויכול לקרות לכל אחד.